אז ברוכים הבאים לפרק השביעי של קונין אנלייז הפודקאסט. איתנו בפרק מאי לואי, שיאנית גילאים ב-200 פרפר, אחת מהשחייניות הבכירות שלנו בקולג'ים. מאי, מה קורה? טוב, מה איתך? אני בסדר גמור. אני אגיד לך את האמת, אני קצת ככה חמוץ שלא הצלחתי להפיל לאליפות מכללות. אבל את בעצם אין לך את הבעיה הזאת. אנחנו כמובן מדברים על דיוויז'ן 2. את רגע לפני הנסיעה, נכון, לאינדיאנפוליס. כן, האמת, מחר בבוקר כבר 5 בבוקר נפגשים בבית ספר ונוסעים טיסה ישירה לאינדיאנה. אז מאחוריי הסתרתי, שלא תראה, אבל הכל מלא מזוודות ובלאגן. אז שיא ההכנות היום וטייפר וזה, אז tomorrow. כלומר, זה בעצם התחרות מתחילה בעוד כמה ימים, נכון? שלישי, ב13:00 יש את ה-400, כן. שאתה 400, יודע, ואת שוחה שם? אין לי מושג. אז עוד מעט נדע. אז אני עד לא... שהפודקאסט יעלה, אז אני כן, מניח שכבר תהיי אחרי התחרות, או כן. שתהיי ככה באמצע. אז קודם כל, למי שלא יודע, אני רוצה קצת לספר על הדיוויז'ן 1, דיוויז'ן 2. אז כמובן יש שלוש דיוויז'נים בשחייה במכללות. דיוויז'ן אחד זה באמת החבר'ה הכי מהירים, ואז יש דיוויז'ן 2 ויש דיוויז'ן 3. אני חושב גם שקצת יש שם רע לדיוויז'ן 2, קצת מזלזלים בזה, ואני גם בתור שחיין דיוויז'ן 2 חושב שזה ממש לא נכון, וצריך להרים את הכפפה. בגלל זה גם אני חושב את האורחת המושלמת. אז תספרי קצת איך הגעת כי את בכיף יכול ללכת לדיוויז'ן אחד. אז תספרי קצת על הבחירה, כן. אמ, קודם כל, הבחירה, לפני שאני אתחיל את הבחירה, אני באמת אספר מה גרם לי להבין שלהיות ראש לאריות זה עדיף מלהיות זנב לנמרים. איך אומרים? משהו לא. כזה, כן, יש איזה משפט, כן. יש משפט כזה. יש משפט כזה. אמ, כשהייתי בווינגייט בשנה הראשונה והשנייה, הייתי השחיינית פרפר סלש מעורב. אני וקטרין כל הזמן היינו ראש בראש, אבל אתה יודע, אני הייתי הכי טובה לגיל שלי, הייתה הכי טובה לגיל שלה, ובאיזשהו שלב באמת היה לי את הפריצה ב-2018, שהייתי באמת הבת היחידה בווינגייט, בבוגרים, לא יודעת אם לירן סיפר לך את זה, אבל שהייתי הבת היחידה עם הבוגרים ששוחים עם לוקה, ששוחה עם לוקה. אז זה היה כיף, אתה יודע, הייתי הכי טובה, היה לי את ה... לא, כאילו, ברור שהיה עוד שחייניות, אבל העלו אותי להתאמן עם לוקה ועם הנבחרת, עם הבנים, אתה יודע, הבנים החזקים, תומר, כל החבורה האולימפית, יעקב, ממש כולם, וזה הרגיש טוב, זה היה כיף, ושחיתי באמת טוב ככה. ואז בשנה האחרונה שלי בי"ב הגיעו המון המון שחייניות חדשות, וכל הפרוגרם גם השתנה, אהוד סגל נכנס לתמונה במקום לוקה, אז באמת הכל השתנה, וכבר לא הייתי בין הטובות, באמת, אני חושבת שהייתי אולי הכי גרועה, וכל הזמן הייתי צריכה להוכיח שהמקום שלי שווה משהו, וזה עשה לי רק רע. והיו כמה סיפור, כאילו, לא דברים רעים, אבל פשוט גרמו לי גם להרגיש ככה. אמ, אז כשהלכתי הביתה אחרי שהרי היה לי מחלת הנשיקה בי"ב בווינגייט, ובגלל שהיה לי מחלת הנשיקה לא היה לי תוצאות, אז העיפו אותי מווינגייט. בעצם בווינגייט, אם אתה לא עושה איזשהו קריטריון אחרי י"ב, אני חושב, ואין לך בעצם ככה, קריטריונים. כן, ככה זה היה אז, היום אני לא חושבת שזה כבר ככה. אני חושבת שיש, אני לא יודעת, אולי זה השתנה כבר, אבל שיש חוק כזה שאם אתה בי"ב שכבר עשית קומית לקולג', אז יש מהמם. לך את האפשרות להישאר בווינגייט לשנתיים האלה. אבל אצלי זה היה ככה, בלא פריות, בגלל שהייתי חולה, הייתי חולה חצי שנה במחלת הנשיקה, באמת מאוד מאוד גרוע זה היה. אז העיפו אותי, אבל זה קרה לטובה כי חזרתי הביתה ומצאתי את פליקס, אה, ושם שוב פעם חזרתי להיות הכי טובה. כאילו לא הכי טובה, אבל שוב, אני לא רוצה להישמע, אתה יודע, זה, אבל כן. הייתי בין הטובות, תשומת לב הייתה עליי, היה לנו קבוצה מאוד מאוד חזקה של נוער, אני כבר לא הייתי נוער, אבל גם זוהר שיקלר עברה אלינו באותה תקופה, היה לנו קבוצה ממש כיפית, ופרחתי חזרה. אה,
ואז התחלתי לחשוב על קולג'ים, ואתה יודע, שלחתי לכל מיני בתי ספר, UF, U מיאמי, האמת שלא הלכתי מחוץ לפלורידה, חוץ מקווינס, זה הבית ספר, מהמם. פלורידה, אמרתי אין סיכוי אני הולכת למקום אחר חוץ מפלורידה, אני אוהבת מאוד מאוד את הקור, אבל יש לי פה משפחה, אז אמרתי אני רוצה להישאר להיות פה. אה, התקבלתי ל-UF. UF זה אוניברסיטה או פלורידה כן, גייטהורס, זאת כן, אומרת, מחכה לברסל כן, כן. וטקי. התקבלתי שם, גם עם מלגה יחסית גבוהה, ואז אתה בטוח לא יודע מי זאת דר רז, אם לא, shame on you, כי היא לא, שחקה, אני מכיר, קודם כן, כל היא שחקה באוניברסיטה שלך. היא גם אחותו של גיא דר. לא, לא, זה רק זה גיא דר ודר רז. באמת? כן, שחינו באותה קבוצה, בקריית אז אונו. טעות שלי, טעות כן, שלי. כן. אז דר רז היא באמת כמו אחותי הגדולה, ובקריית אונו שהיינו, זה היה מאוד מאוד ברור שאחרי הצבא הולכים לקולג'. אייל גפני גידל אותנו, שבידיעה שקולג' זה המטרה. אז כשדר עזבה לקולג' והלכה לפלורידה, גם אז זה נתקע לי, יש לי מלא בגנים של פלורידה טק, והייתי מאוד מעריצה. וכשהתחלתי לעשות את התהליך, כמובן שדר הייתה מאוד מאוד מעורבת. אז היא אמרה לי כמה בתי ספר, ונובה עוד לא עלה בתמונה. ואז, וגם דיוויז'ן 2 היא כאילו, לא, בהתחלה לא אמרה לי על דיוויז'ן 2, לא רצתה להגיד כלום, אתה יודע, אם זה לא וואו. אז, ואז באיזשהו שלב ש-UF התחילו לדבר איתי, משהו פשוט לא היה לי קליק. והיו עוד כמה בתי ספר בפלורידה שאני לא זוכרת, משהו פלורידה גולף קוסט. מהמם. כאילו, אני לא מכיר, אבל בוא נגיד לא חסר פה כן, אוניברסיטאות. איך היו? ואז אמרתי, תקשיבי, זה לא, לא יודעת למה זה לא. אמר לי, אוקיי, בואי ננסה על דיוויז'ן 2. ואני כאילו, מה? אני? כאילו. ואז התחלתי לחקור. ואז הבנתי, וחקרתי וראיתי, ועשיתי תוצאות, כאילו, אמרתי תוצאות, אמרתי, בואנה, יש מנהלות שלא יורדות ברמה שלי. והסתכלתי מי מנצחת על אליפות המכללות. התוצאה שלי לא הייתה במנצחות. ואז אמרתי, אוקיי, בוא ננסה, בוא נשלח. שלחתי לטמפה, לנובה ולקווינס. קווינס, אני מכירה את ג'ף בגלל הוא חבר מאוד טוב של דייב מרש, אז היה לנו חיבור מאוד, מאוד מהיר. גם ידע עליי לפני והכל, וגם ראיתי אותו באחת האליפויות אירופה לנוער. זה מזכיר לי אז שבאליפויות אירופה לנוער היה שם מלא מאמנים של קולג'ים, ודיברתי עם פיטסבורג הרבה, אז גם פיטסבורג היה אופציה. בקיצור, דיברתי עם קווינס, נובה ענו לי, באותו יום שנובה ענו לי כבר היה לי פייסטיים עם אחת המאמנות שהיא כבר לא מאמנת פה, היא עשתה לי פייסטיימים, דיברנו איזה שעה, הראתה לי את הבריכה, וברגע שהיא הראתה לי את הבריכה, זהו. זה מבחינתי, עוד לפני שהציעו לי מלגה, זה נסגר. ויום אחרי זה כבר היה לי שיחה עם המאמן בן, באותו יום הוא שלח לי הצעה למלגה, ויום אחרי זה כבר חתמתי. בן שהוא כרגע המאמן שלי. לא, לא BK, בן אוקיי. המאמן הראשי. כן. אוקיי. BK עוד לא היה בפרוגרם. אבל, ואז באמת יצא לי לחשוב, אמרתי בואנה, עשיתי החלטה נכונה, כי אם הייתי הולכת ל-UF, הייתי עוד עם כמה, 40 בנות יש שם? 50? כן. ואני הולכת לנובה בידיעה שאנחנו הולכות פה למטרה של לנצח אליפות המכללות ולעשות דברים מרגשים, אתה יודע, לשחקנים שבדיוויז'ן אחד, לא אגיד לתומר, יש לו אפשרות מאוד מאוד טובה עכשיו לנצח כקבוצה את ה-NCAA. כן. אבל לאנשים אחרים, כאילו, זה לא המטרה, בוא נגיד ככה, כקבוצה. ובאמת גם חיפשתי ריגוש חדש בשחייה, שזה לא רק יהיה אני. רציתי עוד להיות באמת חלק מקבוצה שבאה להילחם על משהו. אז זה הכל פשוט נכנס למשבצת ועוד משבצת ועוד משבצת, וזה הבחירה הכי טובה שעשיתי בחיים שלי. להגיע לקבוצה הזאת ולדיוויז'ן 2, כי אני מאוד גאה, מאוד מאוד גאה בניצחונות, אפילו בהפסדים. אני גאה בכל המרקס שעשיתי במהלך 4 שנים האלה. באמת עכשיו בשנה האחרונה שלך בתור שחקנית בקולג',
איך באמת, כמובן עשית, כמו שאמרתי בהתחלה, עשית את הקאט כן. לאליפות המכללות. איך את מרגישה לפני התחרות האחרונה של הקולג'ים שלך בקריירה? אה, אני מאוד מאמינה בנגד עין הרע, אז אני לא רוצה לפתוח עין, אבל אני ב-best shape I ever been on, בכושר הכי טוב שהייתי הכי הרבה. הורדתי משנה שעברה 12 קילו. אה, התחלתי לעבוד עם מאמנת, אני כבר בספטמבר עובדת עם מאמנת מנטלית, שעבדה איתי כבר משהו כמו 30 סשנים. כן. והניסיון פה משחק מאוד, אתה יודע, יש לי הרבה ניסיון בבמה הזאתי, ב-NCAA ובריגוש ובלחץ הזה שיש בתחרויות האלה. ואני לא יודעת אם אנשים יודעים, אבל דיוויז'ן 2 האליפות היא יותר ארוכה מדיוויז'ן 1. אם זה יש לנו 4.5 ימים, לדיוויז'ן 1 יש 3.5. אז זה גם לא משהו קל. זאת אומרת שאת יכולה לשחות משחה אחד יותר, אם בדיוויז'ן אחד כן, יש שלושה מקסים אישיים, את באמת יכולה לשחות ארבע. כן. ואני גם שוחה את כולם ומנסה להפיל לגמרים בכולם. ואני שוחה השנה את ה400 מעורב שליחים, זה אני יודעת. אבל מרגישה האמת טוב. לא רוצה לפתוח עין הרע או משהו, אבל אני הולכת לתת את כל מה שיש לי בפעם האחרונה בשביל הקבוצה שלי ובשביל עצמי, ובאמת להשאיר הכל בבריכה. זה כיף לשמוע. למי שלא מכיר, אז נספר באמת שאת, בוא נגיד, קודם כל היית נורא נורא טובה כבר מגיל נורא נורא צעיר. אם זה באמת שיאי גילאים, אין ספור. אה, אז איך באמת, את סיפרת באמת שהיית בווינגייט, ואז איזשהו שלב שכבר לא היית טובה. אז איך זה באמת, בוא נגיד שהיית רגילה להיות כל כך טובה בגלל שזה בא לך יחסית בקלות כבר מגיל נורא צעיר? אני אגיד לך את האמת, עכשיו בהסתכלות אחורה, שאני כבר קצת יותר מבוגרת, אה, זה בא בקלות, אבל זה כאילו, העבודה הקשה לא שינתה כלום ברגע שזה הגיע למאני טיים. אתה מבין? המאני טיים היה פשוט המאני טיים. אתה יודע, עשיתי הכל, כמו שאמרו לי, לא חשבתי. באתי, הייתי בלחץ אטומי כל פעם לפני משחקים. יצא טוב, יצא טוב, לא יצא טוב, לא יצא טוב. אמ, אז זה בא בקלות, אבל מצד שני זה גם בא עם הרבה לחץ וחרדות, ועם כמה שזה נראה בקלות, היה הרבה חרדות מאחורי המסכה הזאתי. אז בקלות זה לא בא. זה בא עם הרבה לחץ כזה, הרבה לחץ באמת, שוב פעם, כאילו, חרדות, ומה אם ומה אם אני כבר לא אהיה טובה, ומה אם אני לא אצליח הפעם, ומה אם אני לא אעשה את הקריטריון, וכל הדברים האלה, למה אני לא אעשה שיא גילאים, ואתה יודע, כל השטויות האלה, שמים ומים ומים, וזה גם מגיע למצב, ואתה יודע, זה לא היה כיף. כאילו, אני נזכרת אחורה עכשיו, בהרבה מהתקופה שלי בשחייה, לא חושבת שנהניתי עד שבאתי לקולג'. באמת. וואלה. כן. למה דווקא בקולג' פתאום? כי זה קבוצתי? גם, כן, אני לא עושה את זה רק בשביל עצמי. אמ, ההבנה של מה שאני הולכת לעשות זה שונה. כאילו אני באמת באה למקצה בהבנה, אוקיי, עבדתי בשביל א', ב', ג', ד', וזה מה שאני הולכת לעשות. וכשהייתי צעירה, אני חושבת, האמת שאצל פליקס זה התחיל להשתנות, כבר התחלתי באמת ליהנות מהשחייה, אבל לפני זה הייתי עושה מה שאומרים לי, המון המון פרפר באימונים, המון המון קצבים, המון מטרות של, אתה יודע, אליפויות אירופה, בוגרים, נוער, כל הדברים האלה, בלי לדעת אם זה בכלל משהו שאני נהנית ממנו. פשוט הייתי שם, אתה מבין? אמ, ואני חושבת שזה הרבה אנשים במצב הזה והם לא מבינים. כשאנחנו צעירים אנחנו פשוט שוחים, ואז אנחנו מגיעים לתחרות ואנחנו כאילו, אומייגאד, כזה, אתה מבין? כאילו נקלעתם לסיטואציה כזה. בדיוק, הכרתי לסיטואציה, ולפני זה, אתה יודע, כי ילד, אתה לא מגיע לאימון בוקר ואומר, אוקיי, אני עושה את זה בגלל
שזה ישפר אותי עכשיו במעורב, בפרפר, בחצי השני. אתה בא, משלים את האימון, הכי טוב שאתה יכול, זה לא אתה לא עושה את זה טוב, הכי טוב שאתה יכול, אתה גאה בעצמך, אבל בסופו של דבר אתה כאילו ממשיך ביום שלך, הולך לבית ספר, אתה ואז שנץ של איזה 3 שעות, ואת מגיעה לעוד אימון. וגם ברגע שהגעתי לפליקס, הוא סיפר, אני הקשבתי לפודקאסט, והוא באמת ממש דיטלס, כאילו ממש לכל הנקודות הקטנות, שידעתי כל אימון מה אני עושה, ולמה אני עושה, וה-USRPT שהיינו עובדים עליו המון. וזה בסוף הגיע גם התוצאות. באתי לתחרות וידעתי מה הקצב, באמת ההרגשה של הקצב שאני צריכה לעשות, ועבדתי קשה בשביל זה. ושוב, זה לא שלא עבדתי קשה לפני זה, וזה לא שהיה לי מאמנים, לירן ולוקה, באמת בני המאמינים הכי טובים שהיו לי בחיים. לירן מהמם. ולוקה זה צוות שהיה וואו, בגלל זה גם עבד, אבל פשוט ההבנה שלי בתור ילדה על השחייה הייתה קצת שונה. אז אם כבר אנחנו ככה נלך לציר הזמן, אני רוצה לחזור איתך דווקא ללירן ולוקה, ויש לך באמת שיא גילאים נורא נורא איכותי, שמחזיק מאז ב-200 פרפר, עשית 2.14.2 אם אני לא טועה, כן, עשית קצת שיעורי בית, אז את זוכרת איזה משהו שעבד לך בחיבור הזה, משהו לפני המקצה שעשית באימונים, או משהו מנטלי שפתאום באת למקצה והתפוצצת? זו שאלה טובה. אמ, אני ולירן המטרה שלנו הייתה מאוד ברורה 2.13 באותה שנה. השיא שלי היה 2.16. אמ, אבל בוא נדבר על ההכנה רגע, באמת היינו שוחים המון המון פרפר באימונים, זה עדיין היה בתקופה שהייתי שוחה רוב עם לירן רק, לא עם לוקה. תמיד היה לירן היה בתמונה, אבל שוב, אחרי 2.14 העבירו אותי להתאמן עם לוקה והבוגרים, אבל בשלב הזה הייתי עדיין עם לירן והאקדמיה, והיינו עושים, הייתי שוחה 200 פרפר, לפחות פעם בשבוע עם חליפה, וזה היה תמיד בטווח של 2.16 ל-2.17. ככה. באמת, משום... אני זוכרת שהיה איזשהו אימון, אני לא אשכח את זה אף פעם, ש5 דקות לפני ה-200 פרפר כל כך כאבה לי הבטן, לא רציתי לעשות את זה, הלכתי, הכיתי, חזרתי, וכאן אומר, טוב, יאללה, מה אין ברירה, אנחנו חייבים לעשות את ה-200 פרפר. טוב, נו, ואני עושה את זה ב-2.16, אוקיי. בכל תחרות אפשרית שאני קופצת אליה, 2.16, 2.16, 2.16. ואז, ומכנה מנטלית לא הייתה. ל... לשום דבר. לא היה הכנה מנטלית. זה היה הכל ביני לבין לירן והמים. אמ, ואז טסנו לתחרות באוסטריה, והייתי צריכה לעשות את הקריטריון לאליפות אירופה. guess what? הייתי 2.16. טוב, עשיתי את הקריטריון, זה מה שחשוב. וזו הייתה התחרות הראשונה. היה 3 אפשרויות. אוסטריה, גביע האיגוד, והיה את התחרות האקדמיה, שהיום אין אותה כבר. ואז באנו לאיגוד, כאילו בטייפר מלא. guess what? 2.16. טוב, טוב, נו, מה נעשה? זה 2.16, ונזכה מהר באליפות אירופה. כאילו, לא היה לי שום ציפייה, כי אחרי זה, אליפות האקדמיה שבוע אחרי זה, מה יכול להיות כבר 2.16? כאילו, גם לא ידעתי אם אנחנו בכלל, אני אשחה, לא אשחה, אם אני צריך, כי אני לא צריכה, תכלס. ואז לירן אמר, יאללה, בואי נשחה, כאילו, למה לא? כאילו, זה עוד אימון, זה טוב, זה מה שאנחנו עושים כל הזמן. ואני ממש זוכרת את זה, ישבתי ליד קטרין, כי קטרין, ואני חושבת שזה היה דרה גולובטי ששחקה לידי, או דרה גולובטי? אני חושבת ששתיהן, אחת אוקיי, השתיים. 12, אז אולי מישהי אחרת. למה? היא הייתה בת 12 ב-2018? בת 13, 2005 אם אני לא טועה, אז בת 13. לא, למה לא 200 פרפר? אני חושבת יש לי את הסרטון, אני יכולה להסתכל אחרי זה. אוקיי. אבל קטרין הייתה לידי, ואנחנו יושבות ממש לפני המקצה, ואני ממש זוכרת, פשוט מסתכלת, באפס ציפיות, אפס לחץ, ואמרתי לה מה שיהיה. מה שיהיה, מה יכול להיות כבר? וקפצתי למים, וזה הרגיש כמו כל 200 פרפר של 2.16 רגיל, אבל נגעתי בקיר וזה היה 2.14.2. שום דבר לא היה שונה בהרגשה. לא, כאילו אולי,
סגרתי קצת יותר מהר, פחות כאב, אבל עדיין לא הרגשתי שאני עכשיו באיזשהו קצב מטורף. זוכרת שנגעתי בקיר 2.14.2, ואפילו לא ידעתי שזה שיא גילאים. לא כיוונתי לשיא גילאים באותו יום. לא כיוונתי לשיא גילאים בכלל. כאילו זה היה שיא נוער, אז לפני שלאה שבר זה היה שיא נוער. ואז פתאום גיידר, שיא נוער חדש, ואני כאילו, ופתאום על הלוח, וזו פעם ראשונה שהשם שלי ככה היה על הלוח, וזה היה רגע עילאי מאוד מאוד מאוד. ופה נכנסתי לליגה של הגדולים כזה קצת, אתה יודע, זה היה איזה כולה 0.3 מהקריטריון אליפות אירופה לבוגרים. מה? אני? כאילו? ובגלל זה אז העבירו אותי ללוקה, וניסו שבאליפות אירופה, הייתי ממוקמת שישית או חמישית באירופה, בנוער, והמטרה זה הגמר. לא עשיתי גמר, סיימתי אני חושבת 9 או 10, שזה מבחינתי היה יפה מאוד, אבל לעומת האחרים, אתה יודע, אבל גם הייתי מרוצה מאליפות אירופה הזאת, לא, 2.15 עשיתי, לא רע. כן. אני זוכרת, אתה יודע, אני זוכרת שבאליפות אירופה הזאתי, לפני החצי גמר, דיברתי בוואטסאפ, אני לא חושבת שהיא אפילו תזכור את זה, עם שיר וסרמן, לא יודעת אם אתה יודע מי זאת. גם שחקנית פרפר מאוד מאוד טובה שטסה למרשל באיזשהו שלב, בקריית אונו, שמע לי בהצלחה וזה, ואמרתי לשיר, I'm freaking out. כאילו, וואו, מה אני עושה? ולוקה אפילו לקח אותי רגע לצד, ואני כאילו, אומייגאד. זה פתאום לא בישראל, לא במגרש הביתי. בדיוק, והצלחתי איכשהו להוציא 2.15 מכל הסיטואציה הזאת, אבל כן, זה הסיפור של ה-2.14. ולמה באמת החלטתם, אנחנו שוחים 200 פרפר עם חליפה כל שבוע? אני חושבת שבווינגייט הם מאוד האמינו להתחרות עם החליפה ולהרגיש את הקצבים, שחקנו המון עם חליפה. אולי לירן יוכל להגיד לך למה, אני לא יודעת, לא אהבתי את זה מאוד. כל פעם 200, אתה יודע, זה היה כל פעם לחץ מחדש כזה. אבל מצד שני זה היה מאוד חכם, כי למדתי להכיר את המשחק הזה בעיניים עצומות. אז כנראה זה, בגיל הזה, לדעת, לתת לנו לסחוט את זה פעם אחרי פעם אחרי פעם ולהרגיש, זה חכם, כי אתה בסוף מגיע לתחרות ואתה יודע מה אתה עושה. מדהים. אני אומר כי גם, אני לפחות, לדוגמה גם הייתי עושה הרבה פעמים, לא עם חליפה, אבל המאמנת שלי אז לודמילה, היינו עושים 200 פרפר לפחות 3 פעמים בשבוע בסוף כל אימון. וואו. וכן, זה היה נורא לגוף, אבל בסופו של דבר זה כן עזר. אני חושב שזה בעיקר מנטלי, לפחות אז, כן, כשאתה מסתכל על 200 פרפר ואתה אומר, וואי, מה זה? כן, זה 200 פרפר. בדיוק, בדיוק. אז אני יכולה להגיד לך שהיום, כאילו על ארוכה, אין לי מה לדבר איתי לעשות 200 פרפר, אבל ביארדים, 200 פרפר, נו. עשיתי כל כך הרבה כאלה, כן, זה כבר לא, אתה יודע. כן, לגמרי. אני רוצה להמשיך עם הנושא, אז באמת בציר הזמן ככה, אז באמת דיברת ככה בקצרה על מחלת הנשיקה, כן. אה, או מונו באנגלית. אני חושב שהרבה אנשים קצת לא מבינים מה זה אומר, אז אם את יכולה קצת לספר, זאת אומרת, זו מחלה שממש מחלישה אותך, נכון? במקרים הטובים, זה רק מהמם. מחליף אותך. אני לצערי קיבלתי את זה אספר לך איך זה בכלל התגלה. אה, אני הייתי פשוט חולה כל שבועיים במשהו אחר. כל שבועיים הייתי חולה במשהו אחר. הייתי הולכת לרופאה בווינגייט, אוקיי, יש לך וירוס, אוקיי, יש לך דלקת גרון, אוקיי, יש לך זה, ובלה בלה בלה בלה. אה, ואחרי חודשיים, לא, זה לא היה חודשיים, זה היה ב-2019 בתחרות באוסטריה, עלה לי החום, ואני כבר אמרתי די, אני לא יכולה יותר. זה הגיע למצב שלפני זה התחיל בינואר, ש, שכל ה4 חודשים האלה, התחרות הייתה באפריל, הייתי על הפנים. שוב, אני מאוד אוהבת את המאמנים, ואני מאוד אוהבת את ההורים שלי, אבל הם חשבו שאני עצלנית, ואני סתם, וזה לא באמת, ואוקיי, את חולה, נו יאללה, אז יעבור. ואני לא תפקדתי.
לא יכולתי לעשות כלום. הייתי ישנה, שותפה שלי לחדר בווינגייט, ליאן, הייתה אומרת לי, בואנה מה, אני לא רואה אותך. לא יכלתי, הייתי ישנה מ9 עד האימון, אחרי האימון הולכת לבית ספר. ישנה, כל היום ישנה. אז ככה זה התחיל, העייפות. ואז בפברואר, מרץ, אפריל, כבר הייתי חולה כל חודש או שבועיים במשהו אחר. חזרתי באפריל, ואמרתי, אני לא חוזרת לרופאה בווינגייט, אני הולכת לרופאה בבית ברמת גן, והיא אמרה לי, מה, מהר לבדיקות דם, ובעצם רואים מחלת הנשיקה בתפקוד כליות. והתפקוד כליות שלי, תפקוד כליות רגיל, אני חושבת שזה באזור 100, אין לי מושג בבדיקות דם, אני רק זוכרת ששלי היה 370 ומשהו. משהו ברמה שהיא אמרה לי, וואו, כאילו, צריכה לעצור הכל עכשיו. סיימת כאילו את העונה. ובעצם קוראים לזה מחלת הנשיקה כי הטחול והכבד, טחול והקיבה, משהו, טחול ומשהו הם מתנשקים. אז הכל מתנפח בבטן. אה, אז כן, לא, כמה זמן היית מחוץ למים? יצאתי מאפריל, ואז כבר חזרתי לפליקס. חזרתי לפליקס ביולי, משהו כזה. שחיתי באליפות הזאת. שחיתי באליפות קיץ הזאת, 400 חתירה אפילו. כן, אבל לא היה טוב או משהו, אבל שחיתי, הייתי עם החברים, והתחלתי לחזור לעצמי לאט לאט. אפילו אה, נסעתי למחנה אימונים, אני חושבת. זוכרת. ואיך היה לחזור? קודם כל את חזרת כבר לא לווינגייט, מין דף חלק כזה, לא דף חדש. וואי. המתנה, חוץ מהקולג', המתנה הראשונה שעשיתי לחיים שלי זה ללכת לכפר מכבייה. כאילו, ולחזור הביתה. אני יוצא לי לפעמים לחשוב מה קורה אם הייתי נשארת בווינגייט לבוגרים והייתי כן עושה את הקריטריון, הייתי מאי אחרת ובן אדם אחר, וקודם כל חזרתי ישר לטיפול פסיכולוגי. ישר, אני לא מתביישת להגיד את זה, לטיפול פסיכולוגי אינטנסיבי במשך שנתיים. מצאתי חברים, עם כמה שאני מאוד אוהבת את כל החבר'ה מהכיתה שלי, לא, זה חברים, אבל לא הכי טובים בעולם. כאילו, זה לא חברים שאני יכולה להגיד, אוקיי, no matter what, they're gonna be there for me. ומצאתי חברים, חברי אמת. אניטה, אתה יודע מה זאת אניטה? שם משפחה? מטלינסקי. כן, כן, כן. אני, קודם כל חזרתי לשחק עם אח שלי. היה לי קשר מאוד טוב עם אח שלי. אז פתאום חזרתי, ואניטה, וארפז, ויצחקי, ואופק חנש, ושומסקי, וכל החבר'ה האלה קיבלו אותי בידיים, בזרועות פתוחות, בחיבוק, ופליקס גם, אותו דבר. אז זה היה וואו. פתאום יש לי חברה כזה, ואתה יודע, והם אכפת להם, ואני מתראה איתם כל יום, וכמה שהייתי גדולה ממהם ב3 שנים, או 4 שנים אפילו, הם היו החברים הכי טובים שלי בעולם. איזה זה, יופי. כן, זו המתנה הכי טובה שעשיתי לעצמי בחיים, כפר המכבייה. האמת. ועכשיו, בוא נגיד פליקס הוא לא המאמן הכי קונבנציונלי, כן, במיוחד גם אחרי שככה דיברתי איתו איזה כן. כמה דקות טובות. איך באמת היה השוני בין האימונים בווינגייט, פתאום את באה להתאמן עם פליקס ואתם, אני מניח, עושים דברים שאתם לא היית עושה בווינגייט. כן, וואי, איזה חיים טובים היו לי. הוא סיפר לך, כאילו, כמה... כמה הוא מאמין במנוחה, והדברים שהוא האמין בהם, י- מאוד התאים לי באותם רגעים להאמין בהם. וקודם כל האמנתי בו ממש. הוא גורו של טכניקה, הוא גורו של שחייה, אז באתי ואמרתי כאילו, לא, אני עושה מה שאתה אומר. וקודם כל, הטכניקה שלי בפרפר, הוא מאוד התלהב ממנה ישר. הוא מאוד מאמין בדרך שאני שוחה. אז זה היה מושלם. אז כל מה שהיינו צריכים זה לחזק את הדברים הקטנים ולעבוד על הקצב שלי, אבל נכנסתי מאוד מהר לשגרה שלו, ואז גם זוהר שיקלר הגיע, אז בכלל לשתינו היה מטרה לעשות אליפות אירופה, היא הצליחה, אני לא, אבל אני מאוד התלהבתי מכפר המכבייה ומהאימונים ומהכל, מהכל שם.
אני זוכר עוד איזשהו סט שהייתם עושים, אם זה משהו ב-USRPT או משהו שאת רוצה ככה לשתף? ב-USRPT, ה-20, 30, 50 בקצב 200 בפרפר, על יציאה, האמת שאני לא זוכרת את היציאה, אני חושבת דקה, Mhm. אולי אפילו. זה היה כיף, כי היינו עושים את זה כקבוצה. והייתי שוחה עם עוד כמה ילדים פרפר, והיינו נלחמים אחד בשני ומעודדים, והיה מוזיקה טראנס ברקע, וכולם באנרגיות מטורפות, וזה היה כאילו 3-4 פעמים בשבוע, והיה גם קיקסט פעם בשבוע ביום שני או ראשון, אני לא זוכרת. היה אימון זנוקים, וידענו כל יום למה אנחנו באים, שזה היה כיף. והאווירה, האווירה בכפר המכבייה זה מה ה-30-50, 20-50 הזה בפרפר, שאני חושבת שהיינו מחזיקים את זה בקצב 31, 30 לפעמים, 31, 32 גג, 32 זה כבר לא וואו, Mhm. באמת. אולי הוא יתקן אותי, אבל אני לא חושבת שעלינו על 32. כן, כי רצינו לעשות מתחת, ניסינו לעשות 2.8 בקצרה, אז 32 זה כבר פסילה. אמ, אז הייתי מהירה, והיה לי כיף, והיה לנו גם כאלה סטים של 25, שזה 30-25, שזה גם בקצב ל-100, הכל זה כאילו אוויר, הכל מגיע מהאווירה ומהאנשים. טוב, כל הזמן מזכירה את הקטע הזה של האווירה ושל בוא נגיד המרגש באימון. אני חושב שזה ממש underrated, ואנשים לא מבינים כמה זה חשוב שאתה באמת תאהב את האנשים שאתה מתאמן איתם, ואפילו שתהיה מוזיקה טובה, כן, ושכולם יתנו בראש ביחד. כן, כן, לגמרי, כי שוב, במקומות האחרים שהייתי בהם, המוזיקה זה היה מה שאתה יודע, יוצא איזה לא יודע, אני אפילו לא זוכרת איזה שירים אמריקאים כאלה פופ, ופליקס מאוד האמין בטראנס, כאילו במיקסים, והיה לנו כזה רמקול ענקי, וברגע שמתחיל הסט המוזיקה גם מתחילה, ואז אתה יודע, זה כיף. אז, וכולם באווירה הזאת, ואין סיכוי שאתה לא באווירה הזאת, וגם אם לא בא לך להיות באווירה הזאת, אתה נכנס לאווירה הזאת. טוב. כן. אני חושב, אם תקני אותי אם אני טועה, היה לך איזה שיא גילאים שם בקצרה, נכון? 200 פרפר, אם אני לא היה טועה. בגיל 13, 14, 15, אפילו 16 אולי, אפילו 17, 18, אבל הכל נשבר כבר. כאילו, כן, עברתי שנה אחרי זה לאה. כן, לא, אני מדבר בתקופה שהתאמנת כבר עם פליקס. לא. כבר כשהייתי עם פליקס הייתי כבר בוגרת, הייתי 18 נכון. פלוס. אבל הייתי כמה סיריות בודדות מהשיא ישראלי בקצרה. כן, כן, אז לזה התכוונתי. אני זוכר שהיה איזה כן. מקצה, משהו ש... עשינו משחק, היה הרי טריילס בדצמבר, בקורונה. כן. אז שחיתי שם מאוד מאוד טוב גם. דקה 0-0 ב-100 פרפר על ארוכה, ה-200 לא היה טוב, בגלל בעיה רפואית שהייתה לי, ולא ידעתי איך להתמודד איתה, ועשיתי את כל הטעויות האפשרות חוץ מלהתמודד איתה. אז באתי בוקר אחרי זה ל-200 פרפר, 2.15, לא רע, אבל ה-100 היה פיגוז. ושבוע אחרי זה היה אליפות צעירים. אז פליקס רצה שנעשה משחקי הזמנה, לשבור את השיא הישראלי ב-200 פרפר. שיפרתי את השיא שלי שם ב3 שניות, שיא 2.10. תוצאה שהרבה הרבה שחיינים גם היו רוצים לעשות, לא כן. רק, לא רק שחייניות. אה, בקצרה, לא בהרבה. ברור. כן. קודם כל נדבר קצת על המקצים האישיים שלך, את לא בחרת חיים קלים. החיים בחרו אותי. כן, אה? את כן. שוחה 400 מעורב, 200 פרפר, 200 גב, 200 חופשי גם בשליחים. עכשיו, אה, לפני שאתה ממשיך, אני כן, הגעתי לקולג' שרק 100 פרפר עבד. אתה יודע, 200 פרפר כבר לא עבד ממש, אבל... נכון. אתה יודע. אז אני בלוז של התחרויות, 100 פרפר, 200 פרפר, ומה ש... אתה יודע, למה הקשר מעורב? אתה יודע, עשו לי ריקרוטינג על ה-200 ו-100 פרפר. כן. המעורב הוא נכנס לתמונה פה, זה... אף... אני לא יודעת להגיד לך למה. עשינו איזושהי תחרות, המיד סיזן הראשון שלי בפרשמן, הוא אמר לי, יודעת מה, נראה לי אני הולך לשים אותך ב-400 מעורב ו-100 פרפר באותו יום, ובואי נראה.
ואני, אתה יודע מה יכול לקרות? יאללה, אני אזכה את זה, כי עכשיו, כי הרי כפרשמנית שאף פעם לא שחקת 400 מעורב זה כיף. אתה יודע, יגידו לך עכשיו בוא שחה 400 מעורב בקונפרנס, יאללה, משהו חדש, אתה יודע. למה לא? שחיתי, ושברתי שיא בית ספר. ו... ושם כבר, זהו, גיים אובר בשבילי. וזהו, זה נהיה 400 מעורב, נהיה המקצה החזק שלך כן, במכללות. יש לך גם מדליה אישית, אני חושב, יש לי, במקצה הזה כן, ב-NCAA. יש לי בזה וב-200 פרפר. אבל ב-400 מעורב ניצחתי את ה-NCAA. מטורף. איך, כן, כי אני יודע שחזה תמיד היה סגנון החלש שלך, כן. אז ופתאום פה, מה קורה? כן, אז השנה הראשונה שלי באמת החזה היה מאוד מאוד גרוע. בשנה השנייה הגיעה מאמנת ולנטינה, ואל, אלופת עולם במאה חזה, 50 חזה, רוסיה. נשואה לאחד השחיינים שהיה שוחה בנובה, גם הוא בעצמו אלוף המכללות, שחיין כמעט אולימפי של רוסיה, מאוד מאוד בכיר, והגיע לאמן פה. וחזה זה סגנון שתמיד מאוד מאוד סקרן אותי. זה גם כיף. אתה יודע, שוב, לנסות משהו חדש. והאמת שבאותו קיץ חזרתי לארץ אחרי הפרשמניר, והיה את המכבייה וזה, ועשיתי ב-400 מעורב את המכבייה. אז לא היה לי ברירה לעבוד עם חזה עם פליקס. ופליקס חזה זה גורו. אז כבר בקיץ החזה שלי כבר התחיל להיות הרבה הרבה יותר טוב, והיה לי כיף, ויצחקי נתן לי פידבק, וג'וי בעצמו, אח שלי, הוא חזיסט. אז פתאום היה לי פאשן כזה חדש, ואפילו בשליחים של מכבי עשיתי חזה. אז באמת בשנה השנייה הייתי עושה 3 אימונים בשבוע חזה. וואו. כן, הייתי שוחה המון המון חזה ונהניתי מזה, וגם אבל זה היה אור בקצה המנהרה, כי היה לי קיץ לא קל בפרשמניר שלי, ההורים שלי התגרשו, והיה לי קיץ לא קל בכלל, ואז בל הגיעה, והיא הכי סוויט ונחמדה בעולם, ואמרתי אני נדבקת אליה. לא משנה מה, אני נדבקת אליה, כל אימון שהיא מעבירה, אני נדבקת אליה. אז 3 פעמים בשבוע הייתי שוחה איתה, אימון של חזה שעתיים. היינו עושים 400 חזה, כאילו... והייתי שוחה את זה טוב, ירדתי 5 דקות ב-400 חזה. יארדים. ירדים, כן. כן, וואו. אני פשוט, אני לא יכול לשחות יותר מחזה באימון, כי אז כואב לי המפסעות ונתפסים לי השרירים, אני כאילו רק בתחרות נהנה לשחות חזה. באמת, אני חולה כן, על זה. לא כי זה יכול אחר, לדמיין. פתאום משהו אחר בשבילי, אתה היית חזיסט ופרפריסט כל החיים, אתה מבין? כן, כן, כן. אז גם הגב נכנס לתמונה. אני גם שוחה גב פה. אתה היית עד לניצחון שלך כן, נכון, 200 בקונפרנס גב. ב-200 נכון. גב. אז פתאום אתה יודע, יש לי כל כך הרבה סגנונות, ועם כמה ש400 מעורב זה משחק קשה, זה פתח לי עולם חדש, ואני מאוד אוהבת את זה, מאוד. יש איזה משהו יודע, אני מניח שהרבה צופים בזה שחיינים, ובוא נגיד לרוב החזה הוא לא הסגנון ההוא. אה, אבל אני יכולה להגיד לך את האמת, כל פעם שאני מסתובבת לחזה במעורב, אני כאילו, יש. כן, אתה גם ראית אותי בקונפרנס ב400 מעורב, הם היו כן, לפניי, ואז הגעתי לחזה, פתאום לי יש חזה. כן. אז זה מרגיש טוב, כי בדרך כלל בארץ, מה קורה? פרפר גב אני עם לאה ונסטיה, חזה, ביי. כאילו, אז זה שבת שלום. כן, אין מה לדבר בכלל, אין מה להילחם, כן. הם שוחות את זה באיזה 30 ומשהו שניות, אני ב40 ומשהו שניות. אז אז באמת, מה בעצם שינית בטכניקה, או משהו שוואל אמרה לך, או פליקס, שבאמת גרם לך לשיפור הדרסטי הזה בסגנון הזה? קודם כל לא ידעתי לבעוט, לא ידעתי שצריך לעשות אצבעות החוצה, זה דבר ראשון. דבר שני, אני מאוד מחקה את יצחקי בתנועה שלו. אז אם התנועה שלו היא מאוד כאילו שטחית כזאת, כמו מהמם. הדמפית, תנועה כזאת שאתה מסתכל, אתה אומר, איך הוא גורר כל כך הרבה מים? ואז הבנתי שזה משחק לטובתי, כי הפרפר שלי הוא טוב, אז אם הגריפה שלי מגיעה מפה, גם בחזה, אז זה מה שאני צריכה לעשות. ובאמת, להיות שטוחה על המים, להרים את האגן,
חיזקתי מאוד, תמיד הרגליים שלי היו מאוד מאוד חזקות, אבל פתאום הפרונט סקוט שלי אני יורדת עד הסוף למטה בשביל לחזק לגמרי, ובשבילי כמה שיותר אני שוחה חזה אני יותר טובה בזה. אז ידעתי שאני צריכה לשחות הרבה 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 חזה, וזה מה שעשינו. וואו, אצלי זה בדיוק הפוך, כמה שאני מתאמן יותר חזק ככה משהו משהו מתקלקל. לא, אני חייבת המון חזה, המון. כאילו מה זה המון? אתה יודע, אם לא יותר מ2 קילומטר באימון. זה עדיין הרבה. כן, זה המון, אבל גם לוקח לי זמן עד שאני מרגישה טוב בחזה. זה לא שאני עושה תנועה ראשונה ואני אוקיי. זה, זה מעצבן, כי אני לא יודעת למה, אבל חזה זה הסגנון היחידי שאני צריכה לעבוד עליו בחימום, באמת, בשביל לזוז ולתפוס מים, אתה יודע. אז לא היה לי ברירה, אבל זה מה שעשיתי. באמת הראה דיבידנדים, ניצחת את האליפות המכללות, אני חושב שאנשים לא מבינים עד כמה זה קשה באמת לנצח אליפות מכללות. אני לא בטוח אם היה לנו שחיין או שחיינית שניצחה D2 חוץ ממך, אבל אני אצטרך לבדוק את זה. לא. אה, גיא כן, ברנע הוא השחקן היחידי שניצח, אני חושבת, אליפות במכללות, וזה דיוויז'ן אחד, וזה עם ברקלי בשליחים. כן, כן. אז עוד פעם, אם אנחנו כבר פה בסימן של להעלות קצת מודעות כן, ל-D2, אז בהחלט אתה שחיינית לזה. אז באמת, אם כבר אנחנו מדברים על היארדים, את חושב שתמיד היית שחיינית יותר של בריכות ארוכות. כן. איך באמת, יודעת, להגיע כפרשמנית ופתאום יש לך כל שנייה קיר, כל שנייה, וגם שוחה מקצים ארוכים, אז אני מניח שיש גם סחרחורת קצת. לא ידעתי. אני אגיד לך את האמת, שאפילו שנה שעברה, כאילו גם בסופמורי, שהיה לי את השנה, שאתה יודע, שעשיתי, ניצחתי אליפות המכללות וכל הדברים האלה, עוד לא, הסגנון שלי עוד לא נבנה. זה סגנון שונה לגמרי. הרי פרפר אני מאוד ארוכה בבריכה ארוכה, ופה, מה זה משנה הריקוד? אני צריכה, אתה יודע, בום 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 בום. אמ, אז קודם כל, לשמחתי היה לי דוגמאות מאוד מאוד טובות בקבוצה בנות, לראות איך כל מקיר לקיר, גם אם זה 200, בום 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 בום. ולאט לאט הבנתי את זה, שאוקיי, ביארדים, אני יכולה להגיד לך, אני ילדה עצלנית. הייתי ילדה עצלנית. ולשחות 200 פרפר בבריכה ארוכה, כל מה שאתה צריך זה להחזיק. אז זה היה לי טוב. אתה יודע, מתאמצת, אבל לרמה מסוימת. ופה בשנה הראשונה זה באמת היה ככה, בגלל זה גם לא היה לי ממש בעיה לשחות 400 מעורב, כי 400 מעורב זה משחה ארוך, אתה יודע, אתה צריך לשמור כוחות. עכשיו זה לא נכון, אתה צריך all out מהרגע, לא all out, אבל לתת גז מהרגע כן, הראשון. אמ, אז לאט לאט הבנתי שאוקיי, צריך לעבוד קשה, צריך לשחות מהר, כאילו, באמת מהר. ואז הבנתי באמת שהתפיסה שלי על הארוכות גם לא נכון. אני חושבת שהיום הרבה שחיינים בעולם שוחים משחים, תראה את לאון מרשון, הוא מהרגע הראשון נותן בראש. כאילו, אין, לא תראה שחיין שמתבשל לו. שחיין שמנצח, הוא בא, הוא אומר לך שהוא מנצח. וגם בבנות ככה. רגן סמית, גרצ'ן, כולם. מהרגע הראשון, והיום השחייה השתנתה. היום זה אנשים באים, נותנים מה50 הראשון הופעה. אני חושב שגם 200 פרפר, אם כבר הזכרנו אותו, הוא משחה נורא שונה מבריכה ארוכה. כאילו, על כן, הבריכה הראשונה אתה כבר מתחיל, אין לך באמת את ה-easy speed הזה, אולי כן. טיפה, אבל... אבל היום אני חושבת שהמון שחיינים מהרגע הראשון כבר נותנים, כאילו הם נלחמים על זה מהרגע הראשון. אין, ואז אתה לא... כשאת הולכת לשחות 400 מעורב עוד כמה ימים, את מרגישה שמהבריכה הראשונה את כבר מתחילה, את יודעת, להילחם על זה באטרף? אני יכולה להגיד לך שניצחתי לפני שנתיים, אה, היה לי מנטרה שתלחצי על הגז, כל הזמן אני לוחצת על הגז, ואם לרגע במסחה אני מרגישה או אומרת לעצמי, אוקיי, תנוחי קצת עכשיו כי קצת כואב, אז להפך, את לוחצת עוד יותר, מגבירה תדירות. אז זה מה שהיה לפני שנתיים וזה עבד. אם אני הולכת לעשות את זה עוד כמה ימים, המטרה שלי כן, כן, כאילו, זה 400 מעורב האחרון שלי,
וכמו שאמרתי לך, אני רוצה להשאיר הכל בבריכה. אז יש לי מטרה מאוד מאוד ברורה ותוצאות לכל 100 שאני הולכת לנסות להשיג אותם. אם יכאב, אני אלחם. זה משהו שמאוד למדתי בקולג', זה להילחם. אז אני הולכת להילחם. זה, זה מה שאני הולכת לעשות. נחזיק לך אצבעות, תודה. אה, ונסקר את זה גם. כן. אז באמת דיברת גם על כמה הספורט בקולג'ים הוא ספורט קבוצתי, ופתאום זה לא הכל עליך, למרות שזה גם עליך, אז אני יכול להגיד שאני פגשתי אותך השנה פעם ראשונה, זו שנה ראשונה שלי בדיוויז'ן 2, וגם התחרנו באותו מיד סיזן וגם אותו קונפרנס, ואני חייב להגיד שהקבוצה שלך, NSU, נורא נורא קבוצתית. זאת אומרת, כן. תמיד על שפת הבריכה עם המאמנים, מלא מלא בנות עם קעקוע כזה של כריש, כי אתם כרישים. אז תסביר קצת איך זה באמת להיות חלק מהדבר הזה, כי זה משהו שלא רואים בארץ. לא רואים, ואני חושבת שלא רואים את זה בשום קבוצה אחרת בכל ארצות הברית. ונכון, לא הייתי בדיוויז'ן 1, אני לא יכולה לשפוט, אבל בדיוויז'ן 1 יש שחיינים מאוד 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 גדולים, שקשה לי להאמין שהקבוצתיות הזאת אולי נראית ככה. כי אתה יודע, יש לך שחיינים אולימפיים ברמה שכנראה הם באים נותנים את העבודה שלהם, ואתה יודע, הולכים. או כן. הולכים נשארים עם הקבוצה, אבל יש להם גם לו"ז מאוד מאוד צפוף. אבל נובה, מהרגע הראשון שהגעתי לפה, קודם כל הקבוצתיות זה מספר אחד. אנחנו כל הזמן מאוד מאוד מקפידות על זה שחייב להיות deck present. חייב להיות בנות, אם זה בקונפרנס, אם זה בתחרות, אם זה בדורמיץ, חייב להיות כמה בנות בבריכה שיעודדו. אין פה שאלה. והרצון שלנו להצליח כקבוצה, גם היית עד לזה בקונפרנס שהפסדנו ב5 נקודות ונלחמנו עד הרגע האחרון. זה פשוט מתעלה על הכל. וזה למה אתה גם רוצה לבוא ולעשות את זה בשבילם. יותר ממה שאני רוצה לעשות את זה בשביל עצמי. הניצחון ב-200 גב הזה היה נטו בשביל לשים אותנו עוד יותר על המפה. הניצחון ב-400 מעורב זה כי שתי הבנות לידי היו מטמפה ואין סיכוי בחיים שאני מפסידה להם ולתת להם את הנקודות. והבנות שמחוץ למים רוצות את זה בדיוק אותו דבר כמו שאני בתוך המים. אני רואה את זה על הפרצוף שלהם לפני זה, והשליחים שלנו והכל, זה מצד אחד כיף, כי אתה יודע שיש פה קבוצה שלמה, אבל מצד שני אני מאוד מפחדת לאכזב לפעמים. חוששת לאכזב. אז המון על הכתפיים, במיוחד בגמר כזה של 200 גב, שש בנות מטמפה, אני ועוד, כאילו, אני ועוד שחקנית מנובה. שאתה אומר אז לך, טמפה זה גם הקבוצה היריבה, למי שלא כן, ככה, כאן, טמפה ו-NSU באמת, בוא נגיד, רייבל. כמו הפועל נגד מכבי תל אביב כזה. כן, לגמרי, לגמרי. טרשטוק רציני, לא יודעת אם אתה מודע לזה שיש פה, לא מהצד שלנו, אם אתה ראית אותנו, אנחנו הכי מחייכות ומעודדות ותומכות, אבל פה בצד השני יש טרשטוק רציני ברמה שהן מעלות לאינסטגרם שלהם, אוכלות גומי של כרישים באותו יום שמתחיל הקונפרנס, או מפיצות פייק, כאילו, שיחה מזויפת שלי, האמת שאני הייתי בסיטואציה הזאת, די. שיחה מזויפת שלי אומרת אני מפחדת מטמפה. כאילו, יש פה טרשטוק מהצד שלהם רציני, יאמר לזכותן שהן היו, ניצחו. האמת, אני לא יודעת אם אתה מודע לסיפור הזה שהם לא ניצחו בכבוד, בפייר, כי הם פסלו את השליחים שלהם, שניצח את הגמר ב', הם קפצו 2.33 יותר מוקדם. אוקיי, ולא הורידו להם נקודות. עכשיו, בקונפרנס שלנו, לצערי, זה פוסלים על העין, ולא על ה-time reaction. נכון, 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 בסוף, נכון. כשקיבלנו את ה-PDF, ראינו את זה, וראו את זה, זה היה ברור כי הובלנו את השליחים, ואז פתאום השחקנית מטמפה קפצה איתנו, וכולנו כאילו, מה? אה, אז אם הם היו נפסלות, הם היו מפסידות 18 נקודות, אז אם אתה מחשב, הם ניצחו בחמש, היו מפסידות ה-18, היינו מנצחות, אבל אני יכולה להגיד לך שזה נתן לנו הרבה רעל טוב לשלושה שבועות האלה. אנחנו באות לנקום,
אנחנו באות להראות להם מי אנחנו. אין יותר שליחי בית, כי הרי שמת לב שהשליחי בית שלהם, הם שיחקו מלוכלך, הם גם שמו את השליחים בית החזקים, בשביל לקחת כמה שיותר נקודות, כי הם ידעו שגם לשליחים החזקים שלהם אין סיכוי נגד השליחים א' שלנו. או ללין, נגיד לין יותר טובות מהן בשליחים. אז הם בכוונה שמו את הטובות בבית בשביל להוריד לנו נקודות ולקחת יותר. אז הם שיחקו פה עם הקלפים מאוד מאוד חכם. אז יש לכם בית באליפות המכללות. אז ויש יש איזשהו רצון גם, יש לכם סיכוי לנצח את כן, כל האליפות? בטח. בטח. כרגע אנחנו לא ממוקמות בטופ אפילו 3, אבל גם לפני שנה לא היינו ממוקמות בטופ 3. אתה יודע שאנחנו back to back. כן. כן, אז בשנתיים האחרונות גם לא היינו במקומות ראשונות, ובסוף יצאנו. אני אגיד לך מה, כל שחקנית על הנייר זו שחקנית שהעפילה, אין לנו שחקניות שליחים בכלל. אז קודם כל זה כבר איכותי מאוד. אנחנו באות 11 בנות שכל אחד מהם העפילה, וכל אחד מהם עם יותר משני משחקים אישיים, שזה המון. השליחים שלנו, אני חושבת שכל השליחים או בטופ, כאילו ראשונות או שניות, שזה וואו, זה אף פעם לא היה. ובכללי, אז אנחנו כשחקניות, כל אחת היא בטופ 10, בטופ 8. אז יש סיכויים, אם אנחנו באמת נשמור על זה, המתמטיקה אומרת שאנחנו ננצח. אמ, אם נשפר את זה, נגיד אני שלישית כרגע ב400 מעורב, וטפו טפו טפו טפו, אם אני אצליח לנצח. אז אתה יודע, זה המון, זה מאוד דינמי, אליפות המכללות זה... שנה שעברה ניצחנו בשליחים האחרון, כאילו, אז... אני רוצה גם לדעת לכל הצופים, לשים לב כמה את מתלהבת, וכמה זה נגיד מעצבן אותך שהטרשטוק שהם עשו, וזה דברים אני חושב שצריך קצת להביא את זה לארץ, כי בארץ כאילו לא באמת חושבים ומחשבים אם ננצח את האליפות גילאים או כן, את האליפות זה, זה כזה יותר על הבבלה כזה, ואני חושב שזה מעולה, מעולה, מעולה. יודעת, גם היריבות הזאת בסופו של דבר עושה גם את הקבוצה שלכם יותר טובה, וגם את בטח, הקבוצה שלהם יותר טובה. בטח. ואני עוד פעם מאחל לך בהצלחה. גם. חבל שאני לא שם, אבל שנה כן, הבאה אני אהיה שם. ואני אהיה כמאמנת. כן. כן, אז מה באמת המחשבות שלך אחרי בעצם האליפות? מה תעשי עם הקריירה של השחייה? אה, שאלה טובה. לירן יראה את זה עכשיו ויגיד, מה, אבל היא זוכה באליפות. הרי אתה יודע שעברתי ללירן. אני מייצגת את רמת לא, השרון. לא, כן, לא יודע. מייצגת את אוקיי, רמת השרון. הרי הייתי אצל פליקס, עברתי לראשון, ועברתי כן, עכשיו לרמת השרון. עשיתי את אוקיי. האליפות חורף גם. אני אגיד לך את האמת, אה, הספיק לי קצת. אה, נכון שהחלום היה להגיע לאולימפיאדה וכל החלומות האלה, אבל אני כל כך מסופקת ממה שעשיתי ב4 שנים האחרונות, אני וכקבוצה, השארנו חותם, הרי אף פעם לא היינו אלופות המכללות, וגם אם לא ננצח השנה, עדיין עשינו back to back. עדיין השארתי חותם רציני ב-Sunshine State Conference. אז עשיתי דברים שאני אומרת, בואנה, אני ממש גאה בעצמי, ואני לא יודעת, הגוף שלי יכול להכיל עוד הרבה אימונים קשים, אני גם מנטלית מאוד מאוד סבבה, פשוט בא לי רגע, בא לי רגע. אז אני אחרי אליפות המכללות נסעת לניו יורק לשבוע עם אמא וסבתא, אחרי זה ג'וי מגיע לפה, אח שלי, והוא מתאמן, אז כנראה שאני אתאמן איתו. אני ממשיך להתאמן עד שאני חוזרת לארץ פעם ביום, לא בסוף להשיב, אבל אם אני אשתתף באליפות, זה באמת אם יהיה לי בא וכיף, ואני אהיה בכושר מספיק מכבד. כי לא בא לי לבוא, ואתה יודע, נגיד, סתם, לא לקחת אפילו אליפות חורף עכשיו, באתי עם כל כך עומס אחרי הווינטר טריינינג, שלא הצלחתי לזוז בכלל. אז זה היה מבאס, לא לקחתי שום מדליה, לא כלום, וזה... הרגשתי שאני כאילו, מה קורה איתי? אז לא בא לי. בא לי אם אני באה לתת בראש, אבל אם אני ממשיכה לעוד כמה שנים,
זמן ועבודה, ואתה יודע, צריכה בסוף, בת 24 עוד מעט, צריכה למצוא חיים ועבודה וויזה ומלא פרוצדורות שכרגע בפריוריטיז שלי מאשר השחייה. ואני מאוד מאוד אוהבת לאמן, שאם יהיה לי הזדמנות לאמן בנובה, לקחת את זה בשתי ידיים. אני גם חושב שיש הרבה שחקנים שפורשים, ואני גם, יצא לי לפרוש בשנה שעברה, ובסוף מי שמספיק רוצה וזה בוער לו עדיין, אז תמיד המים מחכים לו. בדיוק. גם גיידר סיפר, גיידר אתה יודע שהוא פרש גם באיזה גיל 28, כן, והרבה יצא לנו לחשוב, הוא אמר לי תעשי את זה לכיף, כאילו הכל טוב. לא חייבת שיהיה לך איזושהי מטרה על הגב שלך, אתה יודע, אולימפיאדה, אליפות אירופה, כי זה מה כאילו מה זה מחביא? זה רע שאני אומרת את זה, אבל בא לי, אם אני שוחה, בא לי בלי ציפיות, אתה מבין? כן. אז יש הרבה ציפיות על הגב שלי לשבוע הקרוב. אז בואו נעבור את השבוע הקרוב ונראה מה השחייה רוצה ממני. כן. כן, אה, אם אני, כבר, זו הזדמנות ככה להגיד עוד משהו לצופים, שיש, אני רוצה להגיד כמה זה כיף, באמת השחייה במכללות וכמה זה מתנה. אני חושב שזה יותר כיף משחייה במטרים. עוד פעם, זה דעתי בטח. האישית, גם כי זה יותר קבוצתי וגם הבריכה קצת יותר קצרה וזה כן, יותר כיף. אז זה באמת, אני חושב, בונוס לכל השחיינים שכבר עברו את הצבא וזה, כאילו, ממליץ לכם לבוא לקולג'ים. בטח. תשמע, אם עשיתם את כל הדרך עד כה, אבל כאילו אם אנשים עברו את הצבא בתור ספורטאים, או אפילו לא. מה, כן, יש אלון באר, כן. כן. ובסוף מה, היה לו תוצאות, וואו, כאילו. אבל אפילו דניאל יעקב, כן, יש יש מלא מלא המון שחיינים. מקומות, אבל אם הגעתם עד כה ועברתם את הצבא ויש לכם עדיין פשן שבוער, המכללות, זה, אני גם מנסה להגיד לאח שלי כל היום, בוא, הוא לא רוצה קולג'. בוא, כאילו, זה כאילו תירוץ ל4 שנים של שחייה עוד. ואז, והפאשן שמגיע, אתה יודע, אתה בטח הגעת, אני לא יודע, אולי אני טועה, אבל בטח הגעת, ואמרת, אני זוכרת, דווקא אמרת לי שהשחייה זה לכיף. אמרת לי את זה כשבאתי בפעם השנייה, כשבאתי כן, לפה, כבר אמרתי, זהו, השחייה זה לכיף. זהו, אני זוכרת שאמרת לי את זה בתחילת שנה, ואז אתה נכנס לזה, וכשאתה נכנס לזה, אתה נכנס לזה. מה לעשות? וזה לגמרי. מלגה, וזה לחוות ארצות הברית, ועזוב, דיוויז'ן 1, דיוויז'ן 2, כאילו, מה זה משנה? כן, בסופו של דבר אתה באותה מדינה. ואתה בסופו של דבר, זה תלוי בך כמה מהר תשחה. טוב, אז באמת ככה אנחנו מתקרבים ככה לסיום. אני כמובן רוצה לעשות איתך את השעשועון המהיר. כן, מעניין אותי מה לדעת מה תגידי. אז אנחנו מתחילים. ספרינטים או ארוכים? ספרינטים. די. אין, מה, יש לי כוח לארוכים. כיף. צריכה את זה. אוקיי, אימונים או תחרויות? אימונים, ציוד אהוב בבריכה. כפות. את הראשונה שאמרה כפות, אז אני רוצה שתרחיבי על זה רגע. אני מרגישה שאני שמה זומרס, הרגליים שלי לא נקראים מתעייפות כל כך מהר. לא יודעת למה, הרגליים שלי מתעייפות כל כך מהר, וכשאני שמה כפות ושנורקל, אני מרגישה שכאילו אני באמת נהנית מהגריפה, ואתה יודע, זומר זה, אתה שוחה, כפות אתה מרגיש את המים, אני אוהבת להרגיש את המים. אין מאוד. אימון בוקר או ערב? הערב, מסלול 4 או מסלול 8? 4, משקולות או משקל גוף? אשכולות. קטינקה הוסו? בעצם אין לי אפילו מי להגיד. מי השחקנית האיידול שלך? למרות ש... זה שחיין, שחיין? זה שחיין, מי בטח. זה? אני חושבת שזה אדם פיטי. וואלה. אדם פיטי, נקודה, כן. המיינדסט? כן. אפילו אני חושבת שהאיידולים שלי אפילו לא ממש מגיעים מהשחייה. אפשר גם להגיד, הכל טוב. אפשר להגיד. פאטריק הומס, אתה יודע מי זה? כן, בטח, ה-waterback. קוטרבק של קנזס סיטי צ'יפס, כן. כן, אוהב את המיינדסט מאוד. בדיוק הפסידו בגמר. כן. אבל לא נדבר על זה. טוב, כן. מי המתחרה הכי קשוחה שהייתה לך? לאה פולונסקי.
לאה פולונסקי, ניתן פה שאוט אאוט ללאה פולונסקי. כן. למה כל כך קשה להתחרות בה? לא יכלתי מנטלית להתחרות נגדה, כאילו, מההתחלה הפסדתי. אתה מבין? זה כזה, היא הייתה ועדיין. אה, כל פעם שהייתי שוחה נגדה, זה לא זה לצידה, וגם כשחשבתי שאני נגדה, היא הוכיחה לי מאוד מהר שזה לא נגדה. יפה כן. מאוד, יפה מאוד. טוב, אז ככה סיימנו את השעשון המהיר והגענו ככה לסיום. אם יש משהו שאת ככה רוצה להגיד לאומת השחייה, זה הזמן. קודם כל, אם אני באמת בסוף אסיים את הגלריית שחייה שלי עוד שבוע, אז אני רוצה להגיד המון המון תודה למאמנים. אייל גפני, פאני, לירן, לוקה, קאיו, פליקס, אייל אשכנזי אפילו לתקופה קצרה הייתה שם. עכשיו רז בן שושן גם, ואני מצטערת אם פספסתי איזשהו מאמן שחייה, כי היה כל כך... מקסימום אם תוסיף פספסת, אז תגידי לי ואני אוסיף את זה ב-AI בעריכה. אפשר דבר כזה? לא, גם לא יודע, יכול להיות. ובאמת לכל השחיינים שלא חושבים ללכת לדיוויז'ן 2 כי זה דיוויז'ן 2, בואו תראו. בואו אפילו תפתחו אליפות המכללות בטלפון שלכם תנו לטלפון שלכם לדבר לשידור בפני עצמו. זה לא מה שזה נראה, וזה חוויה הכי טובה שאפשר לעשות, במיוחד לשחקנים ישראלים שרוצים לבוא לנצח. אז בואו קחו כמה גביעים, כי זה הכי כיף בעולם. וזהו, מקווה שיהיה טוב שבוע הבא, ונביא national championship home. אז מאחל לכם בהצלחה. שוב פעם, לכל הצופים שהגיעו עד עכשיו, בבקשה שימו לייק וסאבסקרייב. רשמו כן, לערוץ, תלחצו על אני הפעם. עשיתי כבר. את בסדר. אני עשיתי ואתם. אז זה היה הפרק השביעי של קווין אנליזה פודקאסט. מיילובי, תודה רבה. תודה רבה לך.